האורחים באים, הילדים לכלכו, שוב פעם צריך לנקות את כל הבית, לשאוב ולשטוף. על חשש, יש לי פה את הדרימי החדש. הפלא הזה הוא הדרימי h H14-Dual החדש, כלי הניקיון המשולב החדש של דרימי, שעושה הכל, גם שואב, גם שוטף, וכולל כל פיצ'ר וטכנולוגיה שרק תרצו, קיימת היום בשוק. ללא ספק, השואב שוטף הכי משוכלל מתקדם ומקיף בשוק כרגע, ואם אתם רוצים אחד שיש בו באמת הכל, הדרימי h H14-Dual הזה הוא בשבילכם. והיום הבחן אותו עבורכם במבחן האולטימטיבי, חיים אמיתיים, אצלי בבית. הוא אצלי כבר שבועיים שלושה, ולא סתם שבועיים שלושה, אלא שוב עוד תקופה שבה אנחנו תקועים בבית עם הילדים, 24-7, בלי מסגרות, מג'נגלים עבודה וקפיצה לממ"ד, מה שנקרא המבחן האולטימטיבי. והדרימי הזה לא רק עוזר לשמור על הבית נקי יותר, אלא ממש תורם לשלום בית. עוד פעם צריך לנקות צלחת טיטים, קוסקוס, אורז וחטיפים מהרצפה? לא נורא. איתו זה עניין של דקה, בלי עצבים, בלי דלי. שלום לכם וברוכים השבים לזוזו דילס, לי קוראים אלעד וכבר שנים שאני סוקר לכם שואבים ושוטפים מכל הסוגים במטרה למצוא את המוצרים הכי משתלמים ויעילים שיחסכו לנו זמן ומאמץ בניקיון הבית. ה h 14 דואל הוא שואב שוטף משולב, כלומר כזה שמחליף לכם גם את השטיפה, המגב, הדלי והסמרטוט וגם שואב האבק והמטאטה כולל הספות, השטיחים, המסילות והרכב הכל במכשיר אחד כבר סקרתי לכם כמה כאלו בסגנון לאורך השנים, והיום זה כבר הכיוון הברור של השוק, מכשיר משולב שעושה כמעט הכל וחוסך במקום, בחלקים, בסוללות, בהטענה וכדומה, פשוט לוקחים את הראש המתאים למשימה ויוצאים לעבודה. בעבר, הדגמים המשולבים האלה היו עם קצת יותר מדי חסרונות, המכלים קטנים בהרבה, זמן העבודה קצר מדי, העוצמה חלשה מדי וכולי, אבל זה כבר לא המצב היום. עם ה dreamy H14 דואל החדש, אין כמעט חסרונות, והביצועים והנתונים כמעט זהים לכל מכשיר בנפרד. למעשה כמעט הכל כאן זה זהה ה h 14 השוטף הרגיל, כולל זמני העבודה והמכלים. אתם רק נהנים כאן מגם שואב אבק אלחוטי בנוסף. הוא מסוגל לשכב ולשטוף בזווית של 180 מעלות, צמוד לרצפה, גם מתחת לספה, המיטה והמזנון והשולחן. וזה מעולה, זה עדיין פיצ'ר שחסר בהרבה שואבים שוטפים וכשאתם רוצים להגיע לפינה, מתחת לפינת האוכל או המיטה, בלי להוציא את המגב הישן והסחבה זה בדיוק מה שעושה את כל ההבדל בין ליהנות ולהשתמש רק בשוטף או להידרש גם לשטיפה ידנית כמו פעם ואז מה באמת הטעם. יש כאן גם צג חכם ואינטואיטיבי והתאמה אוטומטית של עוצמת השאיבה וכמות המים לפי כמות הלכלוך המזוהה כך שאתם בעצם לא צריכים להתעסק עם כלום, רק להפעיל ולתת לו לעבוד יש גם חיווי קולי בעברית, לא כולם צריכים את זה, אבל למבוגרים וילדים זה עוזר הרבה להבין מה קורה. בנוסף לכל זה, יש גם אפליקציה מעולה. באמת, כמה ליגות מעל כל המותגים האחרים שניסיתי בתחום, שאו לא תומכים באפליקציה בכלל, או מגיעים עם משהו מאוד בסיסי, מקרטע ולא אינטואיטיבי. כאן לעומת זאת מרגישים שהשקיעו. בעיצוב, בממשק ובמחשבה. אוקיי, בואו נעבור למבחנים עצמם, וכמו בצבא, נתחיל קודם ביבש ונתקדם לרטוב. שבתי אבק, חול, שיער, קומפלקס מהרצפה, מהספה, מהשטיח, מהמסילות, והשואב לגמרי עושה את העבודה. נכון, הוא לא הכי חזק בשוק, אבל מה זה משנה אם הוא עושה את העבודה? לא צריך לקנות מנוע של פרארי כדי להגיע למכולת. גם אל תשכחו שממילא שואבים שמתהדרים עם עוצמת שאיבה בשמיים ומנוע סופר חזק, בפועל עובדים רוב הזמן במצב חלש ובינוני, והטורבו הזה, עם כל העוצמה הזו, יעיל באמת רק לכמה דקות ספורות, או עד שהסוללה נגמרת או צר רוב העבודה, רוב הביצועים תלויים באביזרים עצמם, ברולר, במברשת וכולי, הם לרוב מה שמביא את התוצאה. וכאן הוא ממש הפתיע אותי, לדוגמה הספה הזו היא די חדשה, אצלי רק כמה חודשים, ובגלל שהילדים עוד קטנים היא גם מכוסה בשמיכה רוב הזמן, ועדיין הפעלתי את השואב עם הראש הספות החובט והופתעתי. מכמה אבק דק יצא כאן מהריפוד ממש תוך שניות. ראש הרצפה, שאומנם סביר להניח לא תשתמשו בו הרבה כאמור, כי לרוב תעדיףו כבר לשטוף, אבל גם אם כן, על שטיח ובכלל, הוא אחד האיכותיים שנתקלתי בהם. קודם כל, יש תאורה, וזה תמיד כיף ויעיל יותר לנקות כשממש רואים את האבק הפעורים והשערות עם התאורה. וגם כי הוא מנווט פשוט מצוין, באמת לא נתקלתי עוד בראש שהיה כל כך קל ומדויק לנווט איתו. שורה תחתונה, השואב כאן לגמרי סוגר את הפינה לכל צרכי השאיבה הנפוצים שלכם ועושה עבודה טובה ככלי המשלים לשוטף. הלאה לעיקר הרטוב, ובשטיפה רגילה הוא עובד נהדר, הוא משאיר את הרצפה נקייה ומבריקה, היא מתייבשת במהירות וכמעט בלי סימנים בכלל. הרצפה שלי סופר בעייתית, הפורמט שמראה כל סימן וטיפה, הרבה שואבים שוטפים השאירו לי כאן ס אבל הדרימי יתמודד איתה בגבורה, אז אם הוא יתמודד כאן, הוא יתמודד עם כל רצפה, גרנית, פורצלן, מבריקה, פרקט וכולי. חשוב לי לומר שאם זו הפעם הראשונה שאתם משתמשים, אל תמהרו לשפוט. אם כל שואב שוטף, לרוב בשטיפות הראשונות, תישארו קצת סימנים בהתחלה, כי סביר להניח שיש עוד שאריות וקס וסבון על הרצפה מהשטיפה הידנית שלכם, או שהרולר עוד חדש וצריך עוד רגע שהסיבים ואתם תתרגלו לעבודה. אז תנו קודם כמה שטיפות טוב מעבר לזה תוכלו גם לשחק כאן עם כמות המים והסבון באפליקציה ובשואב עצמו כדי להתאים בול להעדפה והרצפה שלכם. עוד משהו שמאוד אהבתי כאן אלו גלגלי הגלייד וויל עם אלגוריתם חכם שעוזר לכם לדחוף או להזיז את המכשיר קדימה או אחורה אוטומטית לפי התנועות שלכם וזה עובד להיט. כבר סקרתי לכם בלי גלגלים ממונעים בכלל ומרגישים כבדים ומעייפים יותר, סקרתי לכם כאלו אם ואומנם הם נוחים יותר בנסיעה קדימה, אבל באחורה ובפניות צריך כל הזמן להילחם במנוע שמושך אתכם בכל משיכה אחורה, כך שזה אפילו עוד יותר מעייף. כאן פתרו את זה במנגנון חכם שבאמת עובד וחוסך מאמץ ועייפות בידיים. אתגרתי אותו גם עם לכלוך קשה יותר כמובן, אורז, נודלס, פסטה, ריבה, דבש, ממלך שוקולד וכתמים יבשים. קפה, רוטב עגבניות וכולי, הוא התמודד עם הכל יפה. חשוב לי לומר לכם שכן, זה מגניב, זה מצטלם יפה, אבל בואו, לרוב אנחנו לא שואבים ביצים שבורות וצלחת פסטה מהרצפה כל היום, אלא פשוט שוטפים אבק, פעורים, כתמים קלים וכולי. שם באמת המבחן ביום-יום, ושם באמת הוא עושה עבודה מעולה. עוד אהבתי שיחסית להרבה אחרים, הראש כאן מאוד חלק ונקי, וגם אחרי כל הבלגן, למעט שוקולד, השחר, שמנוני, כל הלכלוך והרטיבים נשאבו בלי בעיה לא הייתי צריך לנקות כאן שאריות ושערות מכל מיני חריצים וגלגלים מיותרים, הכל חלק ונשאב יפה. כן חסר לי כאן שילוב של סיבים קשים יותר לכתמים עקשניים יותר, אבל אין מה לעשות, יש פה תמיד איזשהו טרייד אוף כזה בין כאלו עם סיבים קשים שמורידים קצת יותר כתמים קשים, אבל גם נוטים יותר להשאיר סימנים. לכאלו כמו הדרימי טינקו וכולי, עם סיבים רכים יותר ששוטפים טוב יותר בלי סימנים את רוב השטח. גם בשטיפה ידנית עם מגע וסמרטוט ואפילו עם כל משקל הגוף שלנו, לפעמים יש כתמים שאין מנוס מלעבור כמה פעמים, או להתכופף לגרד קצת עם היד או הרגל. אני תמיד אומר להתייחס לזה כמו המדיח או מכונת הכביסה שלכם. ל-99% מהכתמים והלכלוך היומיומי, הם עושים את העבודה מצוין. גם אם יש פה ושם איזה כתם קשה שצריך לנקות בידיים, אבל אף אחד לא חושב לוותר עליהם ולחזור לשטוף כלים ובגדים בידיים בנהר. כך גם עם השוטף. גם עם שערות ופרווה הוא עמד בהבטחה, יש כאן מעין מסרק מובנה לניקוי הרולר, ובמבחן התוצאה אפשר לשאוב גם שערות ארוכות בלי להידרש לנקות את הרולר אחר כך, וזה לבדו שדרוג ענק מרוב המתחרים ודורות קודמים. אחרי ששאבנו ושטפנו צריך גם לרוקן את כל הלכלוך והמים האלו ולנקות את הרולר. הריקון קל ופשוט, שופכים את המים על הפילטר, את המוצקים למיניהם, לבחירתכם, או לפח אשפה, התוכן או האסלה, ואת השואב מחזירים לעמדה לניקוי עצמי. וכאן יש לנו מהפכה קטנה, אבל משמעותית מאוד, שאם לא הכרתם והשתמשתם בדורות הקודמים של שואבים שוטפים, לא תבינו כמה היא דרמטית בשימוש היום יומי שלכם עם המכשיר. ברוב השוטפים, אתם שוטפים, מחזירים לעמדה לניקוי עצמי ואז נדרשים בעצם לרדת לברכיים, להוציא את הרולר, שזה לא תמיד הדבר הכי פשוט, קל ונעים בפני עצמו, לשים אותו לייבוש בצד ולחבר במקום רולר יבש חדש. בחדשים יותר הוסיפו ייבוש עצמי, אבל איטי ומרעיש מאוד. מעין זמזום מעצבן כזה שנמשך שעות על גבי שעות עד שאני, ואני בטוח שגם אתם, העדפתם כבר לכבות לגמרי או למצוא את הפינה הכי רחוקה וסגורה בבית ולשים שם את העמדה. בהדרימי החדש הזה לעומת זאת, הוסיפו גם שטיפה עם מים חמים, מה שמנקה את הרולר הרבה יותר טוב, וגם ייבוש מהיר מאוד באוויר חם. זה אומר שבמקום שעות של רעש, הרולר יהיה יבש ומוכן לאתגר הבא תוך 5 דקות. אמנם זה לא 100% יבש, אבל יבש מספיק כדי להשאיר בה עמדה בלי בעיה. זה אמנם גם רועש יותר כמובן לכמה דקות האלו, אבל זה עדיף לאין שיעור על כל מה שהכרנו עד היום. ולא הייתי מתפשר על שואב שוטף איכותי היום בלי הפיצ'ר הזה. אם אתם מעדיפים ייבוש שקט יותר, אז גם את זה יש פה כמובן, והייבוש השקט הרבה הרבה יותר שקט ממתחרים קודמים, ועדיין גם מהיר הרבה יותר. תוך פחות משעה הרולר כבר יבש לגמרי, לעומת כ-4 שעות אצל המתחרים הקודמים, שאני לפחות תמיד כיביתי כי הרעש היה פשוט מציק מדי. ניקוי הפינות עובד מעולה משני הצדדים. כל מי שמחזיק בשוטף, רובוטי או ידני מדורות קודמים, בטח מכיר את התופעה הזו שאחרי כמה שבועות ממש רואים פס כהה יותר של אבק ולכלוך צמוד לפאנלים והצוקל במטבח לעומת שאר הרצפה הנקייה. עד כדי כך שאנשים שוטפים פעם, פעמיים בחודש, גם ידנית, עם הגב וסמרטוט, כדי לנקות את הפינות. כשיש רולר פתוח משני הצדדים, זו כבר לא בעיה. פאנלים, פינות, רהיטים, הצוקל במטבח, הרגליים של הכיסאות והשולח כמעט עד הקצה. אמנם עדיין נותרים כמה מילימטרים כדי ממש לנשק את הפאנלים, אבל מאחר ויש גם שאיבה מהקצוות, זה באמת לא משמעותי, תזכרו שתמיד יש פשרה כלשהי, והרולר צריך להתחבר איפשהו. אפשר להגיע עד הקצה עם רולר פתוח רק בצד אחד, אבל אז הצד השני לא מגיע קרוב לקצה בכלל, וגם הטפטפת והשאיבה בקצה הזה לא להיט. אפשר להשתמש בשתיים-שלושה רולרים, אבל אז הכל כבד ומסורבל יותר, ומנווט פחות טוב, ולא מגיע ממש עד הקצה בפינה, איפה שב� מכל האפשרויות לשטיפה בקצוות, זו האופציה המועדפת עליי, כי לא צריך לחשוב פעמיים ולעשות פרסה בכל פעם שאתם מתקרבים לפינה, והשיטה עם הכי פחות חסרונות. מה לגבי חיי הסוללה והרעש? אז אמנם שומעים שאתם מנקים, שזה גם יתרון, אבל זה רעש נעים ושקט יחסית, גם במצב שוטף וגם במצב שואב. רעש סביר לגמרי שלא מפריע לשאר המשפחה לראות טלוויזיה או לעבוד בבית. באמת, סך הכל הוא מהיותר שקטים שניסיתי. אי פעם. הסוללה מחזיקה עד 75 דקות במצב חלש ובמצב שואב ועד 40 דקות כשוטף, שזה מספיק לרוב הבתים והדירות. אצלי דירה טיפוסית עם חמישה חדרים, זה לגמרי הספיק לשטיפה רגילה של כל הבית. בכלל העבודה שלו מאוד מהירה, גם ביחס לשואבים שוטפים אחרים ובוודאי ביחס לשואבים רובוטיים. בגלל שהוא שוטף יפה ולא משאיר סימנים ומאוד קל לניווט, מצאתי שאני באמת מצליח לעשות שטיפה מהירה של כל הבית. תוך פחות מרבע שעה, כשתרצו לעבור ממש מתחת לכל מיטה ועל כל בלטה, יש לכם כאן מספיק זמן בלי חרדת סוללה. אגב, מהניסיון שלי, רוב הזמן, ובגלל שזה היה פשוט הרבה יותר קל וזמין, סביר שתשטפו פה ותשטפו שם את הסלון אחרי שהאורחים הלכו, או אפילו תוך כדי, את המטבח אחרי הבישולים, את פינת האוכל אחרי הארוחה של הילדים, כלומר שימושים מהירים וקצרים יחסית לשטוף חלל של חדר, שניים, שלושה, בזריזות. ולא בהכרח לעבור על כל הבית בבת אחת, כמו שאנחנו די מחויבים לעשות, אחרי שכבר אספנו את הכוח והמוטיבציה להוציא סוף סוף את המטאטא והיאה והמגב והדלי והסמרטוט. נציין לטובה גם את מכל הסבון כאן, שהוא כמו כל דבר בשואב הזה בליגה אחרת, כי יש כאן פיזור וערבוב סבון אוטומטי, ככה שאפשר לשלוט כמה סבון משתמשים או לא משתמשים בכלל, בלי כל פעם לנסות לקלוע לכמות המתאימה במילוי ידני, שאולי שמתם יותר מדי, קצת פחות מדי, אולי קצת יותר מים או קצ וזה חשוב כי כמות לא מתאימה או לא מעורבבת יכולה להשאיר סימנים מצד אחד או לא להיות אפקטיבית בכלל מצד שני וזה כבר סתם בזבוז. אוקיי, מה פחות אהבתי פה? זמן הטעינה הוא כארבע שעות והסוללה לא נשלפת. זמן טעינה כזה הוא סטנדרטי לחלוטין בשוק ואפילו מומלץ כדי לשמור על הסוללה לאורך שנים. כאמור, גם בפועל, מהניסיון שלי ורוב האנשים, בגלל שזה כלי שהוא כל כך מהיר וזמין וקל לשימוש, סביר שתשתמשו בו לזמן קצר יחסית. ניקיון זריז פה ושם, לסיים עניין ולהחזיר לעמדה. פחות סביר שתעבדו איתו או עם כל שואב שוטף, שהארץ צופה עד שהסוללה ואתם תיגמרו לגמרי, אבל במקרים שאתם כן עושים עכשיו ניקיון פסח גדול או בית מאוד גדול, ובעיקר בעיקר כי זה גם שואב אבק משולב, כך שאולי נשתמש בו גם לשטוף את הרצפה. וגם לשאוב את השטיח והספה, זה יכול לעתים, נדירות אמנם, אבל אפשרי קצת להגביל ולעכב אתכם כשאתם רוצים לעשות הכל בבת אחת, ואשריכם על הכוחות והמוטיבציה. אני מודה שעבורי זה פחות בעיה, לרוב אני ממילא לא שואב ספות ושוטף וכולי, הכל בשעה אחת. את מכלי האבק פחות אהבתי שצריך לנתק מהראשים או המנוע כדי לרוקן. אמנם יש מיליוני דייסונים בעולם שמרוקנים בדיוק כך, אבל אני כבר מפונק מדגמים אחרים והתרגלתי לריקון כזה שנפתח מלמטה בלי לנתק. לפעמים זה קצת נתקע, לפעמים זה קצת מסורבל, לא ביג דיל, אבל היה נחמד אם היה ריקון בלי לפרק ובלי שייתפסו פה קצת שערות ארוכות בפילטר. לסיכום, שואב שוטף משולב מצוין, ללא ספק מהטובים והמתקדמים והנוחים ביותר בשוק היום, כלי מצוין לשמור על הבית נקי בהרבה פחות זמן ומאמץ ובעיקר הרבה יותר כיף ממטאטא דלי וסמרטוט. כל מי שמעוניין או מעוניינת, אני משאיר לכם מידע נוסף, טיפים, עדכונים, קופונים בלעדיים ומבצעים, כדי שתוכלו להביא אותו לבית שלכם גם המחיר הכי טוב שיש, כאן בלינק המצורף. אני מזכיר לכם שהמחירים נאוד דינמיים כיום, ולא פעם יש לנו מבצעים והנחות מעולות לחברי זוזו דילס. אז תצטרפו ותעקבו ותחסכו הרבה. אם אהבתם, אשמח אם תפרגנו בשיתוף אל לייק ותירשמו לערוץ לעוד סקירות על מוצרים חדשים ומשתלמים שאתם רוצים אצלכם בבית. אני הייתי אלעד מזוזו